לא, אתה חושב שאתה מורה, אתה מדבר הרבה. הנה, תקטור את הבק, אני שוטר, אני מפליל, אתה עובר את המורה. אורי חושב באברט. יאללה, זה לא האברט. מה שתספר לכם פה זה שאת האיגרת ששלח, נו, SMS, שלח להם ספר שזה מכתב, אוקיי? הוא שלח להם נבואה שלו בתור ירמיה. הוא שלח את הנבואה עם שני שליחים, שמלשה בן שפן וגמריה בן חלקיה, שאותם שלח צדקיהו מלך יהודה. מה זה אומר? שצדקיהו מלך יהודה שלח אותם. חבר'ה, בואו לעשות את השמות שלהם, כולם אחריי. עוד פעם, השמות, אבל אמרו את השמות. סתמי, כדי שתסתמי. בשביל הסרטון. אתה מוגדר את השמות? אין לי בעיה עם שמות, זה מה שאני יודע. אבל אתה תן לי עכשיו לנהל את השיעור בקצב שלי. קדימה, בבקשה. ותשמור על הפה, תודה, תפסיק לציין בבקשה. חבר'ה, סגר. צ'פ, צ'פ, צ'פ.